את בקשר איתו עדיין? לא. את רוצה להיות? לא. איתי, איך אני יכולה לשכנע אותך שאני באמת מצטערת על מה שקרה? ואם אתה שואל אותי, אני הכי רוצה לחזור להיות חברה שלך. לא יכול לחזור להיות חברה שלך, כל פעם. לא עכשיו. אז מה אנחנו? לא יודע. ידידים? שונא את המילה הזאת. ידידים. מי שמעתי לא נוסע לפרינסטון, שזה אומר שהוא משתתף בתחפושת טריו של השלישייה הנצחית? מה? מה זה זה? אה, מה זה? שאלה טובה. שימו לב, ברוח התקופה, שוטרת ושני אסירים. נו, מה אומרים? מה? מה יש לכם? הבנתי מאביב וחזרתם, לא? לא. לא באמת, זה... זה היה רק כדי שתרשה לי להישאר. אה. וואה. טוב, אבל מסורת זאת מסורת, כן? אני לא נותן לכם ככה להתחמק. קדימה, שוטרת, אסיר עולם. יאללה, אפ על הרגליים, נו. אדם, תגיד, אח שלך יוצא שבת? ערן? ב-8200, נכון? כן. יש מצב שאתה מביא אותו מחר בבוקר? מה? לא. אדם, נו, תעלומה לא פתורה בשבילי, זה כמו הצגה בלי סוף בשבילך. פשוט אל תשאל שאלות. טוב, בסדר. מה, את חייבת להכניס את ההצגה? חייבת? אני אדבר איתו. יום, יהיה לך יפה שוטרת? אני אומר לך, זה ויז'ן. אני הולכת להביא אזיקים. טוב. נו, איך את צעירה? אה?